ברכה שלמעשה היא לא נוהגת כמעט בכלל בימינו, ברכת מקום שנעשו ניסים. אדם שנעשה לו נס באיזה מקום, אז שהוא הולך, הוא עובר שם, הוא צריך לברך שעשה לי נס במקום הזה. אם אדם למשל קרא לו נס גלוי באיזה מקום, שלא על פי דרך הטבע, הקיר זז, אני יודע דבר כזה, ממש נס שלא על פי דרך הטבע, יש אנשים שמדמיינים שקרה להם נס, כן, צריך לדעת, צריך להיות אמיתי שזה באמת קרה לו נס, אז כשהוא מגיע לשם הוא צריך לברך, אם הוא לא ברך מיד כל זמן שהוא שם הוא צריך לברך, אפילו אם הוא עצם את העיניים באמצע הוא צריך לברך. אבל אם הוא הלך משם והוא פתאום נזכר שהוא צריך היה לברך, הוא לא יכול לברך כבר. צריך לחכות עד שעברו 30 יום. אחרי 30 יום הוא יכול לברך. עכשיו, פה הברכה הזאת היא כמעט לא שייכת, כי יש מחלוקת הפוסקים על איזה נס צריך לברך. והמסקנה היא שצריך שיהיה נס שהוא לגמרי לא כדרך הטבע. ממש כך, לא כדרך הטבע. למשל, דוגמה שהגמרא נותנת, היה אדם אחד שבא גמל משוגע, והיה משתולל נורא והיום, והוא עמד ובא הגמל, ופתאום הקיר זז, והוא נכנס בתוך הקיר. זה נס שלא כדרך הטבע. אפילו אם אדם מחבל ירה עליו, ירה, ככה עמד לידו מטר ממנו, וירה עליו ולא פגע, אז זה לא נקרא נס שלא על פי דרך הטבע. לא צריך לברך. יש בזה מחלוקת, כמו שאמרתי, ספק ברכות להקל.